מה, זהו, נגמר? איפה הדרות? אין הרבה עוגה. אין לך מצלמה יותר גדולה תגיד. יש לך מצלמה יותר קטן. אני כל פעם נקרא מחדש שאני עומד, זה לא יכול. בוא תראה זה יופי. כמו אני באמצע הזה, בוא תראה זה. תקחי כוס מים. חשבתי שזה נוח. תגיד משהו לאומה. מי רוצה לברך? תראי את העוגה, תראי. תראי את העוגה! מקרוב, לא צריך, יש לי מלא פצעים. אין כמו אדם מתבגרת. אפשר לראות בזה אחד מאף אחד. בואי רגע, בואי, מה יש לך להגיד לנו? שאני בשוק. מה יש לך לומר ועד הנותן? בהם אני עמומה. קסם! איזה יפה! ביחד. אתה לא יודע שלא פותחים לצד השני. תביא, אני אספר פה את העניין. לא, הוא אמור לי. די. תביא את המטרה. אני רוצה לצאת כובע.